רבנית, רמושקה, אסתר מלכה, היא אחד מהנביאות, רמושקה היא הייתה בינינו במאה, נכון, במאה ה-20, אז יש על זה דיוק בשביל המפרשים, שאומרים שכשמדובר על ירידת הדורות, אז הדורות הולכים ופוחתים, אבל לא כתוב ירידת גדולי הדורות. ירידת הדורות. ולא ירידת גדולי הדורות. זאת אומרת, זה הפוך. שיותר ויותר הדור נמוך, צריך צדיקים עוד יותר גדולים כדי להעלות אותם ולעזור להם ולהחזיק אותם. אז זה לא סתירה. זה כמו שרואים אצל הרשב"י. איך ייתכן שרשב"י היה בתקופה שעם ישראל היה בירידה עצומה, של הרומאים תפסו אותם, היו כל האיסורים שבתורה, כל הגלות הנוראה. דווקא רשב"י בא בדור שיש צורך להעלות את הדור בגלל המיחוד שלו. אז אותו דבר, אפשר להגיד על הרבנית שהיא לא נמצאת בירידת הדורות, כמו הדור שהוא דור יתום, דור נמור, דור שהוא זקוק להרבה ברכות, אלא הפוך. אפשר להגיד עליה שהיא דווקא נשמה מאוד גבוהה, שכתוב באריזל, בספר שער הגלגולים, שאומר לגבי גלגולי נשים, אומרים ש... איך ייתכן שאישה מתגלגלת, נכון? אז אומרים, דווקא האישה אין גלגולי נשים. אין גלגולי, מה פירוש אין גלגולי נשים? אז רואים שכן, יש גלגולי נשים. יש אישה מסוימת שמתגלגלת בכמה דורות אחר כך, בגלגול שני. אז איך זה הולך? אז אומרים, לא, שהגלגול של האישה הוא לא גלגול לתקן את עצמה או לתקן את הפגמים שלה, אלא האישה מתגלגלת כדי לעזור לבעלה. וואו. זאת אומרת, כשם שהבעל כן מתגלגל, אז שולחים אותה, למרות זה שהיא לא צריכה את זה. היא לא... היא כבר... מתוקנת. מתוקנת. האישה לא חוזרת זה? לא. אז שולחים אותה, לפי זה, שולחים אותה דווקא כדי שהיא תעזור. זה רק בשביל העזרה, לא בשבילה. לא בשבילה. לא בשביל התיקונים שלה את עצמה, אלא בשביל התיקון והשלמות של בעלה. אז הרבה זה... הוא בא להשלים את הסיפור של משה רבנו והגואל, להשלים את הגאולה, להשלים את הגואל, להביא את הגאולה, אז הרבנית נשלחה ממקומות העליונים ביותר, לא כדי להביא, רואים שהיא לא התייחסה לעניינים של קשמיות, של תיקון, של... אז מזה אפשר להבין בפשטות. היא לא באה כדי לתקן משהו, אלא כדי לעזור לו לתקן את עם ישראל ואת העולם כולו. זה אחריות נפלאה. ובזה רואים שהפשט של הרבי, מה קוראים לו? החוזה מלובלין. נדמה לי זה החוזה מלובלין. הוא אהרון מקרלין, מישהו אומר שמילה זכות היא מילה נקבה. זכות, זה זכות זכויות. זכות גדולה זה נקבה. אז למה אומרים זכותו יגן? היית צריך להגיד זכותו תגן. למה אומרים זיה? זכותו יגן עלינו, למה יוד, למה יגן? יש איזה מקום? במקום זכר ולא במקום נקבה. יש איזה מקום מקראי כאילו? המילה זכות, לא רק בעברית מודרנית, בעברית עתיקה זה מילה נקבה.
זכויות גדולות, לא אומרים זכויות קטנות. אז מאיפה למדו את המיית הרגע? אז זה מה שהוא שואל, למה אומרים זכותו יגן? אני אומר לא, שאם בן אדם משתמש בזכות שלו... בזכות אשתו. לא, אם הוא משתמש בזכות שלו, אז מה איתו? הוא מנקה את כל הזכויות שלו, אז מה יישאר בשבילו? אם אומרים זכותו יגן עלינו. אם אתה משתמש בזכות של צדיק מסוים בשבילך, כדי להצליח במשהו, אז איפה הזכות שלו? אז הוא מבזבז את זכויות שלו? לא, אז אומרים, זכותו יגן, זה לא זכותו, זכותו. לא, לא, אל תקרא זכותו, לא. זכותו, בזה שהוא זך, זהו הזדקך, זה יגן עליך. אבל הזכות תישאר בשבילו. כן, הוא לא, לא, לא מבזבז את הזכויות שלו, בוודאי, כל אחד עם המניינים שלו. אז זכותו יגן עלינו. בגלל זה אומרים שהזכות הוא לא בעניין של זכות. אם לא כן, מה אתה עושה עם זה? מה, אתה לוקח, אתה גונב. זכות של מישהו אחר כדי להשתמש בשבילך, זה גניבה. הוא לא, זכותו יגן עלינו. זאת אומרת, בזה שהוא זך יותר, אז אתה תלמד להיות יותר זך. וכל הסיפור של העולם הזה, זה להזדקך, זה לא להשתמש בכסף של הצדיק כדי לבזבז את הכסף הזה. זכותו יגן עלינו. אז זה בדיוק מה שעושים הצדיקים. הצדיקים לא באים כדי לעזור לך סתם, שאתה תיקח מהם כוחות וזהו. לא, לא עושים לך את הכוח כדי שתזדקך, תזכר את החומרה, את החומריות, ותזכר את עצמך. אז מובן עכשיו שזה לא סתירה להגיד על הרבנית שהיא כמו אסתר, כמו צדקניות הכי גדולות, שזה... אין דבר כזה. שירידת גדולי הדור. רואים דווקא, שלחו את הרבה בדור שהוא מאוד זקוק לזה, אז ודאי חייבים להגיד שהרבי הוא הרבה יותר גבוה מכל הצדיקים שלנו לפניכם, מכיוון שהוא... הגיע למקום הכי נמוך. הוא צריך לעלות, לעלות מהחומריות, מההתבוללות, מהמצב הכי נורא שהיה אי פעם. אז מה אתה יכול לשלוח? מישהו שהוא יותר נמוך, כדי שהוא ייבלע, נכון, מובלע. ודאי שלא, הוא יצא להעלות את העניין. יש לזה ביטוי חסידי, שאומרים שצדיק קטן, הוא יכול לאהוב רשע קטן. נכון. אבל צריך גדול, יכול לאהוב רשע גדול. אבל צריך להיות גדול בשביל לאהוב את הרשע, אבל צריך להיות כל כך גדול בשביל הדור שלנו. הרבי אמר פעם, נכון? לא בצחוק, לא בכאב. הוא אמר, למה אנשים מתנגדים אליי? בין כל כך הוא ישמעו מה שאני אומר. לא, ממש. חבל, זה רק חבל הזמן. סוף מצב. אתה אומר, לא, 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 עוד מעט אתה תעשה מה שאני אומר. וזה בדיוק מה שקרה לפני שבוע במודיע, העיתון המודיע, שהיה... חתימת הרבנים נגד החזרת השטחים. נכון? היו צריכים עשרות שנים כדי להגיע למסקנה שצריך להגיד, לחתום על זה שאסור לתת שטחים. מה שהרבי אמר לפני 30. זאת אומרת, מה זה משנה שאתה מתנגד עכשיו למה שאני אומר? אין כל כך אתה עושה אותם דברים. לא שאני, אני, איך אומרים, כן, אני מוזר, אתם לא מבינים עדיין, אז אני בסטנד ביי, אני מחכה שאתם תגיעו להבנה שככה צריך להיות. זה בדיוק מה שהולך היום. זה הולך שכל מה שהרבי אמר לפני 60, 50 שנה, 40 שנה, היום, לאט לאט, כל העולם, לא רק עולם הדתי, חרדי, יהודי והגויים, כולם מבינים שזה... ככה צריך להיות, זה לא לשירם הדברים מוזרים, מה פתאום אני אשמע? בסדר, אוקיי, אתה לא רוצה לשמוע, אוקיי. יום אחד. אם אני לא חוזרים את הגולן, מה יהיה עכשיו? חזבולה למעלה ו... באמת שכל הסיפור הזה זה סיפור של זמן, זה לא סיפור של מהות, שהוא צדק או לא צדק. נכון?
אל תהיה צודק, אל תהיה חכם. אז הרבי הצודק, הוא היה חכם. אבל העולם לא, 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 לא הולך לפי הקצב שלו. אז הוא אומר, אוקיי, אני מחכה לכם. בגלל זה הרבי מחכה לנו, לא אנחנו, לא אנחנו רק מחכים לרבי, הוא מחכה לנו שאנחנו נגיע למסקנה שאו, ככה צריך להיות. וזה פשוט, זה כל כך פשוט. והרבי והרבנית היו במסירות נפש מוחלטת, שעד שעם ישראל יפנים את המסר שכל כך פשוט, שאתה שומע מחצים היום של ערכים, של כל מיני מגזרים, שמגיעים לו אותה מסקנה שצריך לקרב את היהודים, לקרב את הזולד, את כל הדבר, את כל הדברים החסידיים הפשוטים של הבעל שם טוב, שהם התפתו בתורתו של הרבי, זה, עכשיו זה מגיע לכל כל השכבות. אני שמעתי מחצה ליטאי, ממש ליטאי. אתה רואה שהוא אומר, כל מה שהוא אומר זה חסידות. היום כן, זה אומר. פשוט, זה, ולא שהם גנבו את זה, אלא זה, זה נכנס ב... הפנימו את זה. אין להם דרך אחר, אין להם דרך אחר. זאת אומרת, יש, יש אמת, והאמת הזאת לאט לאט מתגלה, מתגלה לפנינו. וזה, וזה מה שאנחנו עושים, והרבנית ידע את זה, וחכים. בעזרת השם, אנחנו ברוך השם בכיוון הנכון. מקווה שזה לא... רק שנגיע כבר אפשר הרבה מחכה לנו. עד שזה יהיה כל כך פשוט, שהמשיח יבוא ככה בפשיטות, זה לא יפתע לאף אחד, זה יהיה דבר כמו לידה, שאתה, אתה אומר, מה פתאום הלידה? שהאישה בהיריון בחודש התשיעי, אתה לא מתפלא שהילד נולד, זה הגיע הזמן שלו, נכון? יש צירים, יש הכל זה, ברוך השם. זכינו להיות בדור הזה שהמשיח יתגלה ונראה שאנחנו לא מבינים איך זה יתרחש. זה יתרחש בעוד בין רגע. אפרים. לא, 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 לא.